גם בימים האלה הקומנדו הימי ממשיך לפעול הרחק מגבולות מדינת ישראל לסיכול משלוחי נשק לרצועת עזה ולחיזבאללה. הפעילות הזו לא פעם תוך סיכון חיי לוחמים, מחייבת את חיל הים לדאוג למערך רפואי שיפנה נפגעים באופן מהיר וחשאי בעת הצורך. בכל זאת, מבלי לחשוף את המבצע ואת הכוח, הצטרפנו לאימון כזה של הקומנדו הימי בין מבצע למבצע. בואו נראה. לפני היציאה למבצע, מטבע הדברים יש קצת חשש, מאוד מורכבת ומפתחה. אבל ברגע שהמבצע מתחיל, אתה נכנס למצב מחשבתי שבו אתה נעול על המשימה, אתה חושב רק על המשימה שאתה אמור לבצע, ועד אחרי הביצוע אתה לא חושב על שום דבר חוץ מאשר המשימה שלך והתפקיד שלך. הקומנדו הימי פועל לאורך כל התקופה האחרונה בחשאיות מאות ואלפי קילומטרים מישראל. אבל רחוק כל כך גם מקשה על חילוץ וטיפול בנפגעים עם הכוח נחשף. זה תחום חדש שאנחנו מפתחים אותו. זה מאפשר לנו לפעול בזירות שהן זירות רחוקות יותר. זאת הזדמנות להציץ לתרגולת פשיטה של השייטת. במהלכה לקוח יש נפגעים. ועכשיו צריך לבצע פינוי שקט מזירת הפעולה. 2-3, להשאיר בגובה מותניים. יכולת שפותחה עכשיו לאור המתארים והאזורים שחיל הים החיל לפעול בהם. לטפל על כלי שיט עם כל התנודות שיש בים, עם הרוח, עם הים שיכול לשטוף אותך בסערה פתאום, ומזג אוויר קיצוני לא נוח. מערים עליך הרבה מאוד קשיים כמטפל. התפקיד החל מאוד מורכב. אתה נמצא בסביבה שהיא לעתים רחוקה מאוד מחוף ישראל. אתה הרופא היחיד לעתים בשטח, בלי פינוי זמין. בואו נרים אותו לאט לאט. עלה, על סטילים וצוללות הוקמו חדרי ניתוח ניידים. ניתן לבצע ניתוחים מצילי חיים, מה שמאפשר להשהות פצוע בים גם יותר מ-48 שעות, עד שמתאפשר פינוי מבלי שהכוח יתגלה. נותן גם לנו בעצם וגם ליחידות אחרות שאנחנו מספקים להם שירות של פינוי את היכולת לעבוד בצורה חשאית, רחוקה, שהיא עדיין נותנת מענה רפואי הולם. רק בשנה האחרונה עשה הצוות הרפואי הזה יותר מ-150 ימי מילואים, זה מעיד אולי על כמות הפעילות שעושה חיל הים. במקרים מעין אלה אנחנו נשענים רק על פרסומים זרים ועל רמזים, ולפיהם ישראל תקפה לפני חודשיים מסעיות נשק בסודן שבאפריקה, נשק שיועד לחמאס. רשת הטלוויזיה ABC מדווחת שישראל תקפה שם מאז ינואר 3 פעמים. ראש הממשלה אפילו הגיע לאחרונה במיוחד להודות להם אישית, אחרי שחזרו ממבצע מורכב. אלה הם הלוחמים של חיל הים, ולהם ישראל. זה הפרומו של עמק הזאבים, סרט עלילתי אנטי-ישראלי שיעלה בקרוב לאקרנים, הפקה טורקית, סיפור ההשתלטות על המרמרה, המציג את החיילים הישראלים כקלגסים. מבחינת לוחמי השייטת, המשט הטורקי כבר מזמן מאחוריהם. חבר'ה מאוד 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 גאים, מאוד מאוד עסוקים, זה מזמן לחשוב על שום דבר חוץ מאשר המבצע הבא שהם צריכים לעשות, בין המבצעים זה אימונים. הרושם המרכזי מביקור בקומנדו הימי הוא ההסתכלות קדימה. יש עוד מספיק משימות להשלים, במיוחד כשעל פי פרסומים זרים איראן לא מפסיקה לנסות ולחמש את חיזבאללה וחמאס. אנחנו רוצים את השקל שלנו לעבוד קדימה, נשאר חשאים ולא מפורסמים. לעשות את המבצעים הכי מסובכים שיש והכי חוקים שיש.